ערב טוב. תרשו לי לשתף אתכם בחוויה מסמררת שעברתי הלילה. הלילה חלמתי חלום, סיוט. ובחלומי אני מת, עולה לשמיים, והמלאך גבריאל מחכה לי בפתח השמיים ואומר, דודו טופז, חיכינו שתגיע. שקלנו את כל מעשיך הטובים, המעטים והרעים המשמעותיים, והגענו למסקנה שמגיע לך עונש שטרם נברא כמותו. חשבנו וחשבנו ומצאנו את העונש. אתה תשב מעתה ועד סוף הדורות בכיסא כשראשך מקובע ככה קדימה, ותיאלץ לראות את כל התוכניות שהבאת לעם ישראל במשך כל השנים בטלוויזיה. התחלתי לצרוח, לא! שחררו אותי מזה, אני מבקש, אני מתחנן. למזלי, הטלפון צלצל והעיר אותי מהסיוט. ובקו השני היו מפיקי התוכנית הזאת שאמרו לי, בוקר טוב דודו, החלטנו להגיש לעם ישראל לקט מהתוכניות שהגשת לעם ישראל בימי שישי. אמרתי, על הכיפק, איזה יופי, למה שרק אני אסבול? אז הנה, נביא לכם היום לקט מתוכניות יום השישי שהבאנו במשך החודשים האחרונים. ונפתח בפתיחה של התוכנית הראשונה. תסתכלו טוב ותראו, איזה חן, איזה תום נאורים שהיה, איזו נאיביות שהייתה בי אז. טוב, זה היה לפני 5 חודשים, כשרק התחלתי לעבוד בטלוויזיה, עוד לא ידעתי מה מחכה לי. אז איזה ערוץ, לא, בוא נלך על ערוץ ראשון.